בחסות מגה קארטינג פתח תקווה, מסלול הקארטינג המקצועי בישראל, הקניון הגדול פתח תקווה. אני נוהגת כבר קרוב ל5-6 שנים, אני מאמנת פעם בשבוע ילדים בני 11 עד 13, חוג שכבר מתמשך קרוב לשנה. קארטינג זה ספורט באמת לכולם, אם זה ילדים קטנים, גדולים, מבוגרים, בנים, בנות, זה לכל המשפחה, זה כיף גדול. אנחנו רואים חשיבות מאוד רבה בכל הנושא של תרומה לקהילה בכלל, ואנחנו רואים את מגה קארטינג כאחד הנדבכים החשובים בנושא. אנחנו רואים ילדים שמשתתפים לאורך זמן, הם מתמקצעים, הם נהיים נהגים יותר טובים, הם רואים את זה בריל טיים, ואני חושב שזה הכנה מצוינת לחיים היותר בוגרים שלהם. נושא הבטיחות זה משהו שאני יודע שעיריית פתח תקווה נתנה ונותנת עליו את הדעת, ולכן אנחנו רואים פה קבוצות רבות של תלמידים מבתי הספר השונים בפתח תקווה, כדי שמגה קארטינג יוכלו ללמד אותם מה זה נסיעה בטוחה, מה זה זהירות בדרכים, ולהכין אותם יותר טוב לחיים הבוגרים. פעמיים בשבוע אנחנו מתאמנים על איך לפנות, איך להשיג מהירות, איך לעקוף, איך לא לחרוק על המסלול. אנחנו יודעים שהמקום היחיד לנסוע בו מהר זה פה במסלול. אנחנו שואפים בעוד כמה שנים לנהוג על קארטינג 2 פעימות ולהשתתף בתחרויות בינלאומיות. הוא מגיע לפה מלא מוטיבציה לנצח בעיקר את עצמו ואת הזמנים, ולזהות לעתים שגם צריך להתעקש כדי להגיע למקום לא תמיד ראשון. אחד הדברים שהוא לומד פה, ואני שומע בבית אחר כך אותו מספר גם לחברים שלו, שאיפה שמוצאים אגרסיות זה פה ולא בכביש. בחסות מגה קארטינג פתח תקווה, מסלול הקארטינג המקצועי בישראל, הקניון הגדול פתח תקווה.